שלום. צריכים להפסיק ככה? שלום. היי. שלום. שלום כולם. מה נשמע? בסדר, בסדר. מתרגשים. כן. בטח. אחד. אני הולך. אני אגע לכם אחד. אם היה לזאב כוח על, מה הוא היה? מולטיטאסקינג, אבל על סטרואידים כאילו. זה מטורף איך שבן אדם הזה עושה הכל כאילו באותו הזמן. הוא שומר זמן גם משפחה וצבא ודברים לעצמו, זה מטורף. אז זה הכל בסדר. איכשהו תמיד אצל זאב זה הכל בסדר, גם אם העולם מאחוריו מתהפך ומשתולל. אצל זאב זה יהיה בסדר, תסתדרי, זה מה שהוא אומר. ובסוף איכשהו הכל מסתדר עם זאב. הוא יודע מה להגיד ברגע הנכון, בזמן הנכון, והוא יודע להרגיע את האנשים סביבם. לדעתי קריאת מחשבות. הוא היה עוצר את הזמן על כל הפעמים שהוא מאחר לנו. אתה קורא את המחשבות שלך ומשנה לך אותם. אני חושב שהוא יהיה למינג. כי זאב, כשננעל על משהו, פשוט אוהב לחפור ולקדוח ושובר כל מחסום, לא משנה אם זה פלדה, אם זה בטון, אם זה אגב תקשור, אם זה אמן, לא משנה מי. אז חד משמעית זה היה למינג, בוודאות. היה לקרוא מחשבות, לא בשביל לדעת מה אנשים חושבים, בשביל לאשר שהוא צדק במה שהוא חשב שאנשים חושבים. להיות בכמה מקומות במקביל באותו זמן. אני לא כל כך זוכר את הארי פוטר, אבל הוא אולי היה כמו איזה וולדמורט כזה. והיה משתמש בכוח שלו, אבל לא כמו וולדמורט לדברים רעים, הוא עושה עם זה דברים טובים. דמבלדור. ומחשב אותנו לדברים טובים. אני חושבת שקריאת מחשבות. זאב היה איירון מן. למה? הוא אנושי מאוד, הוא חוקר, הוא ממציא, אחד שהולך עם האמת שלו גם כשיש התנגדויות. אז כשאני הגעתי לפה, הייתי כולי כזה צעיר, פעור, שכזה בחור כזה, כולו גדול, מפחיד כזה, אתה לא יודע מה אתה רואה, והיה סחלבים. אבל אנחנו בתור חיילים, וזה, כאילו, מן הראוי זה כזה, להשקות לפעמים את הצמחים, וזה, רואים שהם ככה. ואני לא ידעתי שזה המקדש של זאב והסחלבים האלה. אז אני כולי הגעתי בשיא ביטחון, לקח כוסות מים, משקה וזה. ואז זאב נכנס לתוך החדר, ואותי כולו משקה את העציצים, ואז הוא מסתכל עליי ככה, מה אתה עושה? מה אתה נוגע בזה? אני לא הבנתי מה, עשיתי לא טוב. ואז הוא העביר אותי איזה כמו קורס של איך לטפל בסחלבים האלה. ואני לא הבנתי מאיפה הוא מגיע אליי, כאילו לא הייתי בטוח שזה כאילו הכי לא מעניין. פתאום הבנתי כמה זה כמו ילדים בשביל הדברים האלה. היה איזשהו דיון גדול בחדן, וזאב ביקש ממני להכין את המים החמים שלו ביחד עם הג'ינג'ר. וזה פעם ראשונה שעשיתי לו נראה לי את הכוס הענקית הזאת של הבירה עם הג'ינג'ר. ופשוט שמתי לו את כל השורש ג'ינג'ר בפנים. כן, הכל. ואז נכנסתי לחדר ואז כולם מסתכלים עליי ואז זאב אומר לי, שמת את הכל בפנים? אמרתי לו, כן, ככה שמים, לא? זוכר שלתקופה שעבדנו ביחד אז הייתי קצת בתקופה שפחות טובה מבחינת אימונים ושיתפתי את זה עם זאב הרבה והוא המליץ לי להתאמן, תזונה והכל ואני עדיין הייתי במדרון התלול של ללכת ולגדול בממדים ואני זוכר שחזרתי מחופשה ואז הוא ראה חייך אחרי שהוא לא ראה אותי הרבה זמן אבל אז הסתכל כזה למטה, דפס לי האוזן ואמר לי דפחת זאב לא היה רק רגע מצחיק, היו הרבה רגעים מצחיקים. הוא חושב שהוא יודע הכל ורק הוא יודע, אבל גם לנו יש קצת ידע. אבל אני הייתי איש שלו למשימות מיוחדות. זה היה מתחיל בשומע, ואיך שהיה מתחיל השומע הזה, אתה יודע שזה משימה. שילה פגע בו איזה רכב בש"ג, תעשה טובה, תרדוף אחרי הנהג, למה נראה לי שהוא מסתבך איתו והוא מפחד ממנו. הוא אומר, אבל מה אני קשור לתאונה הזאת? לא, אתה תסתדר איתו. אמרתי לו, טוב, בסדר. ובאמת, רודף אחריו בכל צריפים. ובערך כל דיון רעני, יהודה, אתה מתפרץ. יהודה, אין לך תרבות דיון, לא עזר לו. שלחתי לו תמונה שלי במשחק כדורסל וקיבלתי תמונה
שלו עם שחקן עבר של הפועל ירושלים. כאילו די צחיק אותי לקבל מזאב תמונה שלו במשחק כדורסל על אזרחי. אני חושב שכשהיינו בחרמון הסורי וחפשנו שלל כזה לקחת מאחד המוצבים, אז היה איזה פדיחה שזאב ניסה לטפס, לא הצליח, ניסה למשוך משהו. היה קצת אירוע מצחיק לראות מישהו אתה עומד על פסגת הר ומנסה להוציא שלל סורי, אבל זה ככה קוריוז שיש לי. שומעת? שהתקדמו. אז כשזאב בא ואומר, שומע, מעניין לי את ה... תמשיכו לבד. יש את השומע הקלאסי, אבל מבחינתי זה ילד, ואז מגיע כל מה שהוא הולך לשטוף אותי בדקות הקרובות. משפט של זאב זה מילה, שומע? עוד זה ילד, איך תמלא לקנקן? תמלא בדיוק לקנקן. תמיד הוא אומר כזה משפט שאין לו מנדט על השכל, שהשכל שייך לכולם. שומע, טוקן, תפסיק להקיז את כספי משלם המיסים. בן אדם מדהים, מדהים. שעולה לי שאני שומע את זאב זה אבא. אני באמת שותף של זאב למסע הרבה שנים, אבל אני מרגיש באיזשהו מקום שגם עוד כשנפגשנו בצבא, כשהוא היה מג"ד בצפון, שהיה לי למי להסתכל, למי ללמוד, למי לשאוף. קשה לתאר את זה במילים, אבל זה בן אדם שבאמת, כשהייתי צריך אוזן קשבת, בן אדם של שיח, ולא מנפנף אותך ולא מנסה להחליק, קבל ממנו עצה טובה, ובאמת יאמר לזכותו שהוא תמיד היה שם בשבילי. אם היית צריך לתאר את זה במילה אחת, מה היא הייתה? בן אדם. בולדוזר, חד משמעית, כשהוא ננעל על משהו זה לשבור קירות, זה מתחבר עם החיה והכוח על שהיה לו. דמות אב, התעניינות, הרצון באמת לדעת, באמת לדעת מה איתך, איך אתה ואיך עובר. המילה הראשונה שקפצה לי זה אבא. אני חושב שזה לא רק כלפי האנשים, אם כי הרבה, זה גם הרבה כלפי הדבר הזה שהוא הקים פה ויצר אותו ב10 אצבעות ומחלקה, ושבהתחלה היה נורא מורכב ורק מהשמועות אני מבין כמה זה היה מורכב, והיום זה אימפריה של ממש, ואפשר לראות אותו ממש כמו גם אבא דואג, אבל כמו גם אבא ממש גאה בכל הדבר הזה ובכל המפלצת הזאת שהוא יצר ואיך הגלגלים עובדים ומסונכרנים, ולדעת שהוא עשה את זה ב10 אצבעות זה... איש האמונה הבודד. הוא איש למרחקים ארוכים, הוא מאמין בדברים גם כשאף אחד לא איתו, אין לו בעיה ללכת להיות עם זה בודד ולאט לאט לרוץ עם הדברים. אמיץ, סקרן, חוקר. אז גם באותו אירוע ב7 בבוקר נמצאים בכניסה לחרמון, וזאב עומד באיזה מסעדה דרוזית אוכלים מלאבי, והוא לנוף פסטורלי כזה של מסעדה דרוזית, והוא מניח תפילין. נראה לי שיש לו אפילו תמונה כזאת, זה אחד הדברים באמת ההזויים ביותר שלו. לא יודעת, יש לי מלא, לא יכולה ספציפית לגעת באחד. אני חושב שכל פעם שזאב עמד על העקרונות שלו, על הדברים שחשובים לו ובהסתכלות שלו על צה"ל בטוח התגעגע לריצות בבוקר בצריפין, בוא ניפגש ב6 בבוקר, לא משנה מאיפה אתה מגיע בארץ, אבל מעבירים שעה וחצי של כיף בלחות של צריפין ומשתדלים לשמור קצת על כושר. שהוא ביקש ממני לעלות לדיון עם שתי תתי אלופים, אלוף אחד נראה לי, וכמה אל"מים, וגם אפילו להתייחס, זה לא קרה. מי שלא יודע, אז זאב היה בחו"ל, והוא לא ידענו מי אמור לעלות לדיון הזה. אז זאב פשוט החליט ככה בעלי כן, קרין תעלה. הנגדת שלי תעלה. מי זאת הנגדת? אני. עכשיו, אני לא ידעתי כאילו מה קורה, ואני רואה את קרין יוצאת מהלשכה, כל לחוצה, ורואים במצלמות בלשכה, רואים אותה בהכנה, הולכת ככה עם הטלפון, הולכת, חוזרת, כולה בלחץ, דיבורים, לא מבינים מה קורה, ואז פתאום אומרת לו, לא מבינים מה זאב אמר לי, אני צריכה לעלות עכשיו לדיון של... בדמעות! כן, עוד שנייה בוכה. כן, זה היה אחד גדול. קודם כל, שיהיה לו בהצלחה לבחור בגדים, כי נראה לי אחרי 20 ומשהו שנים בצה"ל, נראה לי קשה קצת לבחור בגדים, שיהיה לך בהצלחה. וסתם עכשיו ברצינות, אני מאחלת לך קודם כל שתנוח ותעזוב את הטלפון, תהיה עם המשפחה, תהיה עם חופית, תהיה עם הילדים,
תצא, תבלה, תחווה, ואנחנו באמת, נראה לי שנאחל לו שפשוט יצליח ויהיה הבן אדם שהוא, ואנחנו כבר מתגעגעים, ואני לא מאמינה שהדבר הזה נגמר, כאילו. הרבה משפחה, אני יודע שעכשיו היה לך מלא זמן פתאום, זה כזה, זה קנה לי כזה, זה רגע כזה מטורף כזה, פתאום מלוז מטורף שמהבוקר עד הערב אתה כל הזמן עובד, פתאום אתה כזה קם בבוקר, זה כזה באמת כמו להשתחרר כזה בגיל 20 כזה. אז אני רוצה שתרגיש טיפה פעם אחת חופשי אמיתי כזה, אתה יודע, שתקום בבוקר ושתגיד, היום אני לא יודע מה אני הולך לעשות, אני הולך לעשות מה שטוב לי בלב עכשיו. תהיה הרבה עם המשפחה ועם האישה והילדים, תצאו להרבה מאוד חופשות ותהנו באמת מלא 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 מלא. ומה שיהיה בהמשך יהיה בהמשך, אני יודע שתצליח, אתה בחור מטורף, באמת אין דבר יותר כאילו, באמת לא לקחתי בן אדם יותר מטורף ממך, אתה באמת דמות תסתכל על הרגע מלמטה ולהעריך אותך עד הסוף. חד משמעית. אנחנו אוהבים אותך זאב. נעשה ככה. קודם כל אנחנו לא נפרדים, מבחינתי לכל החיים. דמות להרצה, דמות באמת שאני הולכת אחריה. אוהבת אותך, שיהיה המון המון בהצלחה, תהנה עם המשפחה, תשקיע. שזה לא הסוף, אנחנו נמשיך לדבר, נמשיך להתראות, ואני בטוח שכל מסע חדש שהוא יתחיל יראה לו בדיוק את הבן אדם שהוא, שתמיד הוא אהוב, שתמיד הוא מוביל, שתמיד הוא נועד להיות בחדר שהוא נמצא בו ולהיות מוקף באנשים שאוהבים, תומכים ומסתכלים עליו כמו שאנחנו מסתכלים עליו, ואין לי ספק שזה יקרה בכל מקום שהוא ילך אליו. תודה על ההזדמנות שיכלנו לקחת איתך בשנתיים האלה בתהליך הקמת המחלקה, שזכינו לעשות את המסע הזה ביחד, ותודה על השותפות. הרבה הצלחה, אמרה הקלה לאזרחות, אני בטוח שתלך לשלום, ואני מאמין שתצליח בכל מה שתעשה. היה לי כיף איתך, ואלוהים לא סוגר דלת לפני שהוא פותח דלת. והדבר הכי חשוב, רק בריאות, שנפגש בשמחות. אז אני הייתי שמח לחלק את זה לשניים. הדבר הראשון זה עצור, קח אוויר, תטוס, תיעלם, תתנתק, אל תענה לאף אחד, ותקדיש את כל הזמן רק למשפחה ולדברים שאתה אוהב, ושחלמת, ושאתה רוצה גם להגשים אותם. וזה הכי מגיע לך בעולם. והדבר השני זה, אחרי שעצרת, אתה יודע שאנשים כמוך, שאני מסתכל עליהם, אני יודע שהם לא הסתפקו במה שהם עשו, גם אם זה שירות כל כך מפואר וארוך, ואני יודע שאני מסתכל עליך עוד שנה, שנתיים, שלוש, ואני אגיד וואו, כזה אני רוצה להיות. אני הייתי רוצה להגיד לזה, קודם כל בהצלחה. אני חושב שסיום של דבר אחד הוא התחלה של דבר אחר, אין ספק שאנחנו עוד נשמע על זאב ושהוא יגיע רחוק, אתה תגיע רחוק. מנכ"ל פלנטיר. מנכ"ל של איזה חברת תקשורת פתאום נגלה שהוא היה של כל האנטר. אתה מבין? מנהל את החברה. שיקח רגע אוויר לנשימה, יקדיש רגע את הזמן למשפחה שהוא כל כך אוהב, לילדים. אז זאב, אתה התחלת פה מהפכה, ממש מהפכה, לא רק דיגיטלית, גם בהתנהלות ובראייה של זרוע היבשה כלפי חוץ. האחריות שלנו לממש אותה. אז תדע שעשית פה מהלך עצום, והוא ייזכר לזכותך. ושתצליח, אנחנו לא נשכח אותך כמובן, אנחנו נביא אותך גם בבילויים, אני בטוח שאתה גם תרצה לבוא ולהשפיע. אז תודה רבה על הכל, ובהצלחה בפרק ב'. אז עכשיו צריך לזה. עכשיו צריך עוד פעם לקלל את הכבל שלנו, זה פוס רבק הכבל שלנו. ואם זה בפספוסים, ואם נשדר את זה ואתה מקלל? עד איזה נהיה משוחרר. זהו. מה? ממש. בעצם ספטמבר, לא זו העולם שלך. מה? כן? אין לי, זה אין מנדט על השכל. כן, תמיד היה אומר את זה. נכון. בטח. טוב, נתחיל? לא, רגע. טוב, יאללה, נגמר, זהו, אפשר ללכת, אין בלאגן, זהו. מה אני אעשה בלי השיקוי הצהוב הזה, עם הקורקום, ג'ינג'ר, ואלוהים יודע מה שמת שם. שיהיה לך המון בהצלחה, אני אוהב. הכי קצר. זה קשה לי. יאללה. זה באמת מרגש, מה? הצלחה בהמשך. אני לא יכול עם ידי. זה ככה.